שלום לכולם חברים יקרים, בוקר טוב ממכון צמח דוד. היום ט"ז באלול תשפ"א, ואני ככה התעוררתי באופן ספונטני לדבר איתכם דברי תורה, בפרט לרפואת החייל בראל בן ניצה, חדריה שמואלי. ואני אגיד לכם את האמת, אני בעצמי הייתי קצת רדום. לא למדנו פה הרבה בתמוז, אב, אלול, למדנו, חזרתי לבסיס של לימוד הטעמים וקריאת התורה והפטרה ונביאים ותרגול, להתרגל בלקרוא את התנ"ך נכון ויפה. ובאמת מצאתי את עצמי, אלה ימים של צמא, ימים של יובש. אני אומר את הדברים האלה היום ממש, אפילו היום לא חשבתי לדבר, אבל פתאום התעורר בי משהו לרפואת החייל הזה. ראיתי את הסרטון הזה של איזה 15 שניות, שאנשים באו מתחת לבית שלו, איזה כמה מאות אנשים, וכל מיני אנשים מכל הסוגים, ביחד בחרו, התפללו, ואמרו סליחות, ולא משנה מה, כיפה, לא כיפה, קעקועים, כובעים, הכל אותו דבר, בינינו, אנחנו יודעים את זה. ואני ככה התעוררתי, אמרתי לעצמי, תשמע, גם אתה היית קצת רדום, בינינו, אתה גם היית קצת רדום. אז ישבתי ללמוד עם הקבוצות שלי ומה שאני רגיל לעשות, אבל הרגשתי שאני לא יכול לדבר. באלול היובש הזה, אתה מסתכל מהחלון, רואה ציפור עם מקור פתוח, אתה מבין שהיא צמאה, 37 מעלות, ואתה כאילו לא צמא, יש לך מקרר, מים, מיץ, לא, גם אתה צמא בפנים, ואנחנו צריכים להרוות את צמאוננו בתורה. אז ככה התעוררתי, וטוב שהתעוררתי מאוחר מאשר בכלל לא. זה קורה לכל בן אדם. אני ככה הבאתי פה שופר כדי להתעורר טיפה, לתקוע בו, שופר או שניים, ונתחיל לימוד של אותיות התורה. ברשותכם שנייה אחת, שולי. אז הנה הבאתי. נעשה את השרת, את השת, את הרת, וגם בשופר הגדול, ואז נתחיל. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לשמוע כל שופר. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. גם בשופר הגדול, כמו שנאמר, תקע בשופר גדול לחירותנו. זה שופר של איל, וגם זה שופר של איל גדול שנקרא קודו. אני תוקע בו במלכויות זיכרונות שופרות, כי כתוב תקע בשופר גדול, אז כן. נסתפק בזה חברים, ונתחיל את הלימוד שלנו. לרפואת כל חולי עמך ישראל, לרפואת כולנו, גם הבריאים, חיסונים, לא חיסונים, אנחנו בבלגן. ובלגן טוב שמתקדם. חיכינו לבלגן הזה 2000 שנה, להקים מדינה, לריב, איך היא צריכה להיראות, עד שנגיע לזה. אז לרפואת החייל בראל בן ניצה, אני לקחתי לפניכם דבר פשוט. אמרתי רפואה, בוא נכתוב עוד פעם את השורש העברי, לשון הקודש. אני כל כך משקיעה בזה, אני בעצמי מורה ללשון ולכמה דברים, אבל לשון הקודש, לא תמיד אני מצליח להראות לתלמידים. לומדים ככה, מכללים, זה, בגרות, קיבלת ציון, הבנת הנקרא. שחרר אותי. לשון הקודש. הצדיקים היו בוראים בזה, מברכים בזה, מקללים בזה. אתם מכירים את כל המחקרים האלה?
שבאדם מברך ליד השלג ויש לו צורות יפות. חקרו את זה, תראו את זה בספרים. יש סרטונים על זה. או שהוא מקלל והוא מתעצבן וזה נראה לא טוב. יש השפעה של המילים. ואני אומר לעצמי, וואו, אז תתעורר על זה. אתה מבקש רפואה על חבר, כן, זה עובד. מה עובד? מה עובד? זה לא עובד למי שלא עובד גם. זה גם נכון. אבל זה יכול לעבוד. זה לא פצצה שהיא מקולקלת. היא יכולה לעבוד, נראית חלודה, והיא יכולה לעבוד. אז בוא תשקיע בה קצת. במקום כל היום רק לקרוא מחקרים ומדע. רגע, דבר עם המלך. מאחרי המצלמה פה יש כמה ספרים שאני לומד עם הילדים שלי, עם כל מיני אנשים, בטלפון או בלייב. אני מסתכל ואני אומר, כולם זה לדבר עם המלך. אז הנה, בבקשה לדבר עם המלך. אפרופו המלך, עוד שבועיים אנחנו ביום דין. אנחנו ביום דין. העולם, הצרפתים, האמריקאים, היהודים, במרכז. נכון? יום שלישי עוד שבועיים, וואי. אני מפחד ממה שאני אומר. בכל זאת צריך להיות אופטימי ולהאמין שהקדוש ברוך הוא יוציא לאור דיננו. רש פי א' זה להתרפא. כן, אמרנו לרפואת החייל בכל עם ישראל, בכל העולם. ותראו את ההפך שלו, כמה שלשון הקודש היא מדהימה. שש אופציות, דיברנו על זה פעם. זה הכל המקובלים מהספרים, אני מביא לכם דוגמאות. בקטנה, כמו שאומרים. רפא, אפר. אפר זה התפרקות, אין כלום. זוכרים? אחרי מדורה גדולה אתה מסתכל. אפרופו השריפה שהייתה פה בערי ירושלים, תכף נדבר עליה. הכל התפרק. אפר. אבל ההפך ממנו זה הפאר. הרי באותו מקום ששמים אפר על הראש, לחתן או למי שמתאבל, שמים את הפאר. פאר זה הפוך, זה ענפים שיוצאים מהעץ. פורות. מכירים את השיר הזה? הוא לקוח מ... זה מילים שלוקחות מיחזקאל ו... השתלתם ניגונים בי אמי ואבי נאי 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 גרעינים גרעינים נסעם לבבי הם עולים ושווים פורות בדמי פורות עם א' פערים כי תחבוט זתך לא תפאר אחריך אל תחתוך את הכל גם את הפער שלו בבניין פיאל כן? זה להוציא לסכל, להוציא את האבנים. לדשן, להוציא את הדשן. לזנב, אתמול למדתי עם הבת שלי, תלמדו עם הילדים, כן, אני מקווה שאתם לומדים עם הילדים. לזנב, זה לא לרדוף אחרי מישהו בזנב, זה לא מדויק. זה לחתוך לו את הזנב. זה בניין פיאל, יש לו גם משמעות של להוריד. אז לפאר, אל תפאר, הכוונה, אל תיטול פארו, אומר רשי. למרות שזה גם נשמע גם על הפוך. להוסיף פאר, לפאר מישהו זה לשבח, לשבח, אם אתה משבח יותר מדי, הכל גם נופל. השורש והבניין הם לפעמים מציגים תמונה כותבית. אבל בואו ניקח את זה יותר קל, שהנה שני הפכים, אפר, פאר, אין סוף להתעמקות וליכולת שלנו ליצור, אני מחזיק פה פצצות. אם הייתי יודע מה אני מחזיק פה, גם אני בעצמי הייתי, כן, והנה המדונה אלינו עלינו, מעשי ידינו כוננה עלינו, ידינו כוננו. אז הנה רפא, זה כשהאיברים של האדם קשורים. כשהאיברים מדלדלים, ואין זרימה של דם, או של נפש, או של אנרגיות, או של עצבים, אז האיבר הוא מדולדל, והגוף עומד להתפרק. כמו אפר. אז בוא נגיד שההפך מהאפר הזה, יש פה שני הפכים. לרפא, לקשור את הכל, ולפאר. לשים כתר, תפילין. וכשאנחנו אומרים להשם כתר ייתנו לך, אנחנו מורידים אותו. ופה יש מילה, זה בוא נגיד החלק הראשון זה קל, זה די מובן, זה כתוב בספרים של המקובלים, כמו הרמדו וכיוצא בזה. אני זוכר שהיה לנו קורס פעם, לקחתי איזו השתלמות בארכיאולוגיה, והיה שם קורס שנקרא רפאות. אמרתי למרצה, תשמע, רק את ה... שם שקראתם לקורס אהבתי. מאיפה המצאתם? למה קראתם לזה רפאות? הוא אמר, כן, כי מרפאים את הקד. הם משחזרים את הקדים השבורים. ואז אמרתי לו, כן, הבנתי, עכשיו זה לקוח
מספר מלכים, שהמזבח נהרס, ואליהו כתוב שם, וירפא את מזבח אדוני ההרוס. מה זה וירפא? למה זה ילד? כן, הוא מרפא, זה לחבר את החלקים. אדם שהוא מחובר לעצמו, הוא בריא. אדם שמרגיש שהאיברים שלו לא נשמעים לו, כמו סבא זקן שהשפתיים לא בדיוק מקשיבות לו, והעיניים וזה וזה וזה. זה נקרא גם, והיה העטופים ללבן והקשורים ליעקב. מי שקשור, הבריאים זה הקשורים. כל האיברים שלו קשורים, הוא טוב באתלטיקה, כי האיברים נשמעים לו. כן? זה גם הניצחון של הספורטאים, אפרופו אולימפיאדת טוקיו, זה ניצחונות נפשיים. אתם רואים אנשים שגופנית הם פחות מהמנצח, הם פחות ממי שנראה יותר חזק, והם בכל זאת מצליחים, כי הנפש שלהם מרוכזת, ממוקדת, קשורה. אתה סגור על עצמך, אתה קשור, אתה מחובר לעצמך, ככה אומרים היום. כן, אז הכל בנפש. אז אפר זה האפר, זה ופאר זה הענפים, התוספות שמעבר לבסיס. כן, מאוד מעניין. פרה, זה קצת יותר קשה לי, אבל זה מלשון פרי, וגם תוספת. כן? וכמו שאמר הרמדו, חלק שכחנו בעוונותינו. שש אופציות, ארבע הסברתי, שניים אני לא יודע להסביר. אולי אתם תסבירו. שזה אמרנו שביוטיוב אנחנו עושים לימוד משותף, לימוד שאנשים כותבים לי ומחכימים אותי, כמה החכמתי רק מהסרטונים האלה. באתי ללמד ונמצאתי למד, אני אומר לכם. הנה פה. מה כתבתי? א' רש פי. ערף, אני לא יודע מה זה. מה זה ערף? אין לי. איבדנו את זה. עם 2,000 שנה. 3,000 שנה. איבדנו את זה. איך אומרים? איבדת את זה. אבל ברוך השם זוכרים חלק. רעף גם אני לא מבין. אני יכול להמציא, יש מילים בלועזית, ראפר וכל מיני, אבל זה לא זה. אני מחפש את העברית. מי שישלוט בשפה העברית ובנבואה, אני בשפתיים, ויקשר את עצמו לקדוש ברוך הוא בקדושה ובטהורה, אמרתי ובטהורה, אני חייב להגיד לכם משהו אישי, לא תכננתי, זכיתי ונולדה לי נכדה לפני כשבועיים, שבועיים פחות יום, וקוראים לה טוהר. טוהר, טהרה, אנחנו רוצים טהרה. מי שיקשר את עצמו לבורא ולקדוש ברוך הוא בקדושה ובטהורה, ימצא דברים הרבה יותר עוצמתיים ממה שיש למדע להציע. כל מה שהמדע מציע לנו, אנחנו מתלהבים אחרי שעתיים, יאללה, נו, מה חדש? מה זה מה חדש? ימציאו עכשיו את הרנטגן, תתלהב. בסדר? נקסט. אנחנו בקצב, כן? אייפון דור הבא. אנחנו מאוד מהירים. מהר מאוד מועסים במתנה. מישהו קיבל מתנה וזה, פרחים, אחרי 5 דקות, אוף, זה מפריע לי, זרקו את זה לפח, אני רוצה... הנפש רוצה משהו חדש. נפש, למה קוראים לנפש? נפש, אפרופו לשון, אנחנו עוסקים בלשון הקודש, נפיש בארמית זה הרבה, להתרחב. הנפש היא מתרחבת אינסופית. בתוך הגוף הסופי, השם שם משהו אינסופי. הוא לקח חתיכה ממנו, מעצמו, ואמר, קחו, זה שלי. משל לאדם שנמצא בתוך מערה, הוא מוגבל, אבל יש בתוכו נפש, הוא יודע, הוא יכול לקלוט מה קורה. הוא יודע שעכשיו עובר נשר מעל המערה, איך אתה יודע? יש צדיקים כאלה שידעו. אז פוטנציאלית אנחנו יכולים להגיע אליהם. אני מקווה שאני מכוון לצמאון שלכם, יש כל מיני צמאונות היום, ואני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, בוידוי אישי, באמת, שגם אני הייתי ביובש. אנחנו בני אדם כולנו. גם אנשים מלמדים, מלומדים, רבנים, אנשים, לא יודע, כולנו בסוף בני אדם, 70 קילו בשר, סליחה על הזה, ב-70 שנה, והולכים מפה אחר כך. וואי, מה אמרתי? כן, אנחנו בני אדם. אז אני רואה את הציפור מהחלון, רואה שהיא צמאה, ואומר לעצמי, רגע, לוי, גם אתה צמא. אבל אין לי מה להגיד בדיוק, היו ימים, בפרט באייר וסיוון, שאני ממש פורח שם, כי אני באופי שלי פורח גם לפי הסביבה. אם הסביבה, הטבע מצמיח, אז גם אני מצמיח, וכשהטבע נרדם, כמו שאומר רבן איש חי, תמוז ואב, זה כבר בידיים של עשיו. אתה רוצה להסתכל מהחלום, אומר, אוקיי, ומה, עשיתי הכל בחיים, מה? מים קרים על נפש עייפה, ושמועה טובה מארץ מרחק, אומר ספר משלי, פרק כ"ה, פסוק כ"ה, מטורף. יראת אדוני תאריך ימים, אומר משלי. כמה תרופות יש בתנ״ך? בגלל זה הבסיס שלי במכון צמח דוד זה התנ״ך. אני תמיד חוזר לתנ״ך, תמיד, תמיד, זה יהיה הספר. כל השאר, הכל נמצא בתנ״ך. טוב, חבריי, ידידיי, אני מקווה שאתם בטוב.
והנה אני התחלתי בוידוי אישי, אז אני אמשיך. זה וידוי, ימים נוראים, אני גם מוזמן למשפט. לא יודע מה איתכם, אני מוזמן למשפט עוד שבועיים. כתוב שם שריין תאריך זה. משריינים אותו כבר מאות ואלפי שנים. ראש השנה, ונקווה שנצא זכאים בדין. אז אמרתי, התחלתי בוידוי אישי, שאני גם הרגשתי מיובש, ועכשיו אני מנסה לעורר את עצמי ואת הסביבה שלי. אם אדם מעורר את עצמו, אז גם הסביבה שלו מתעוררת. וגם וידוי במישור הלאומי אני חייב, דיברנו קצת בזמנו על ענייני הממשלה, ואני כבר שלושה חודשים או חודשיים שכבר לא מדבר על זה, כי אמרתי כמו הרב ארציאל, הרב ארציאל אמר חכה, תסתכל, הממשלה תשפט על פי מעשיה. מה זה תשפט? מי אני שאני אשפוט את הממשלה? אם הייתי שם הייתי יותר טוב, הייתי רק יותר גרוע. אז מה אני זה? אז כולנו טובים, קודם כל לסנגר. כולם טובים, כולם רוצים טוב. כן, נתניהו, בנט, כולם, הם לא אנשים רעים, הם אנשים טובים. אם יוצא להם משהו לא טוב, זה לא בגלל שהם רעים. זה בגלל שלא הלך, כי המבנה של הקואליציה, ופה, ואילוצים, והאבס, וכל מה שאתם כבר יודעים, אני לא צריך לחדש לכם שאנחנו ב... ואני מסתכל ואומר, באמת, אני הייתי קצת תמים, המצב לא טוב. אמרתי, טוב, בוא נפרגן, בוא נדבר דברים טובים על הממשלה, שתצליח, אבל באמת, כולם עם רצון טוב, אבל לא הולך. הצלחות לא מי יודע מה. וכישלונות יש להרבה, ואני לא פה עכשיו כדי לדפוק על חזה של אחרים, אלא על החזה שלי, ולהגיד, אני לא התפללתי טוב, אנחנו לא בסדר, עזוב. אולי הקדוש ברוך הוא שלח לנו את המקרה של בראל בן ניצה, כדי להגיד, חבר'ה, לכו להתפלל עכשיו, 500-600 איש מתחת לבית שלו. בשביל זה עשית את זה. אתה מזכה אותנו, החייל הזה. לך תדע, עכשיו הקדוש ברוך הוא ימשוך את זה כמה ימים, לפני יום הדין. שעם ישראל התחיל להתאחד, שנתפלל, נתן לי כזה חשק להתפלל, לקום בלילה. אני רואה אנשים באים מכל הכיוונים, מתפללים כמו שהיה בזמנו עם החייל שון. באים אנשים, מתים, אוהבים. עם ישראל כולם באהבת חינם, שלא יסתפרו. שנאת חינם משבט צמרת, מספיק כבר. אני רוצה להיות ראשון, אתה רוצה להיות ראשון. נתנו פה כמה שיעורים מבחינה קבלית על הבית נון הזה, בנימין נתניהו, והנון בית, נפתלי בנט, ועכשיו ניר ברקת, נון בית. יש שיעור שלם בקבלה על זה, אבל לא רוצה להיכנס, ואני נמאס לי, לפעמים נתתי שיעורים ונמאס לי מעצמי, אני אומר, די, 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 מה אתה? בוא, עם ישראל מאוחד, עם ישראל בריא. אפרופו בדיוק עלה לי, שבדיוק נתניהו בחול, ועכשיו בנט עולה לחול. אני מבטיח לא לדבר על זה יותר, אני רוצה לדבר עלינו. יכולים לקרוא הרבה דברים, אנחנו לא עסוקים במשחק כדורגל וצופים, וסקרנות, ומה יהיה, ומי, ואמרתי לכם, חיסונים, צדקתי, מספיק, רבנו המון. בעיקר רבנו בקיץ הזה. תגידו את האמת. כולנו רבנים. כולנו רבים. מה עושים רבנים? רבים. איזה בדיחה, מרבים שלום בעולם. עזוב אותך. מרבים, רבים, רבים, מה אתה עושה? רבים כל היום מתווכחים. זה טוב? לא, זה לא טוב. זה לא טוב. הפוך. כל היום רבים. אבל גם זה לא היה לנו כשהיינו בגלות. אז התקדמנו. אם אנחנו רבים, סימן שאנחנו קשורים. כן? כל ישראל רבנים, כמו שאומר הפרי צדיק. כל אחד מעם ישראל הוא מלך. בתחום שלו, בזווית שלו, הוא מלך. גם אם הוא חושב שהוא כלום. הוא מלך! אנחנו לא מבינים מה זה עם ישראל. אני לא מבין. אני בעצמי אומר ולא מבין מה אני אומר. איפה אני מבין? אז הייתי בוידוי, אני ממשיך בוידוי. גם כשהרגשתי שככה טיילתי עם הילדים, אתם יודעים, קצת בצפון ופה ושם, אתה רואה, עכשיו הוידוי שלי מתרחב, כאילו אני מסתכל, אני אומר, מה זה? איזה מדינה יפה הקמנו? אבל הכל, אני מרגיש בגליל אורח. כל הערבים, כל הדרוזים, לא משנה, מיעוט יהודי, שאף אחד לא יספר, שהייתי קטן, הייתי עובר ליד צומת גולני, כפר טורען, הייתי רואה כמה בתים, איזה יופי, כבר טורן, אבל מה, יש לנו את טבריה, יש לנו גליל. זה גדל, אני בעצמי לא שמתי לב, אתה יודע, אתה עובר שנים, אתה היית בן 20 פעם, בן 30, וואו, תחנות דלק, הכל ערבים, הכל, בתי חולים, משרד החינוך, עוד מעט מורה לתורה יהיה ערבי. אתה מתקשר, כל המזכירות ערביות, הם חושבים שאני לא מזהה את המבטא. טוב, עזוב, לא ניפרד מהם. אלא מה, נהיה צדיקים? נהיה בשלטר ונכוון. כי אנחנו, היהודים לא אוהבים לעבוד, הם ראש. הם האדריכלים, הם המנהלים, אנחנו, וזה נכון. אנחנו הנביאים, אנחנו בעלי רוח הקודש,
ומתפעלים את הסביבה שתקשיב לנו, אם הם יקלטו ששם השם נקרא עלינו, ואם הם יקלטו שאנחנו לא הולכים בדרך השם, הם יקומו עלינו ויהפכו לנו את כל המדינה, כמו שהם עושים יפה עד היום, כולל היום. זהו, לא כולל מחר. אנחנו עכשיו נקום ונגיד, אנחנו רוחנית עבדי השם, הוא ביקש מאיתנו לנהל את המדינה על פי רצונו יתברך, להיות אנשים טובים, לב נקי, בלי להיכנס עם הציבור שאני מדבר פה, דתיים, מסורתיים, תורה, מצוות, הלכות, עזבו, לב נקי, לב טוב, אהבה, חינם, דברים בריאים, בסיסיים, שולחן עומד על ארבע רגליים, לא שמעתי שצריך להגיד לו 613 רגליים, קודם כל ארבע רגליים, לב טוב, נקי, אהבה, אחווה, אחר כך יש לך עוד מצוות, אתה רוצה להתקדם, סבבה, בוא נחזור לבסיס, תשובה, חוזרים לבסיס, אני אומר לבנים שלי, לבנות שלי, כל ליל שבת, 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 תהפכו את האותיות, זוכרים, הופכים אותיות, תשובה, תשוב להשם, כל שבת עושים חזרה בתשובה, ועכשיו שבת הארץ, אנחנו שבועיים לפני שנת שמיטה, איזה שנה זאת הולכת להיות, בעזרת השם שנה מצוינת וטובה, תשפ"ב, תשובה, שנת שביעית, שבת, שמיטה, 13 חודשים יהיו בה, זה עיקרות נדירה מאוד, אמרו לי. גם 13 חודשים, גם שמיטה, שנה של תשובה, ריח של גאולה, יותר חריף באוויר. דיברנו על הקשר באחד השיעורים, תסתכלו לפני איזה 20 שיעורים, 20 וכמה, דיברנו על, יש קשר בין שמיטה שביעית לגאולה. כי גאולה זה שיש לך אדמה, וגלות שאין לך אדמה. יש קשר בין השביעיות וכל זה, לא ניכנס. בואו. נמשיך ככה בה. אז הווידוי הזה שאנחנו אומרים על עצמנו, שאנחנו רבים יותר מדי, והגליל מתמלא, ואתה אומר, שמה, זה לא שלנו כמעט. אתה יורד לנגב, עוד יותר גרוע. פרוטקשן, בדואים. באתי לעלות עם הילדים שלי לסירה בטבריה, אני רואה מסתכלים עליהם מלא. אמר, חבר'ה, אתם ערבים? לא, בדואים מבאר שבע, באנו לעשות כיף. אתה יודע, קצת בכיף וקצת עם מתח, הם עוקפים לך את התור, ואתה... אמרתי, מגיע לי. אני נרדמתי בשמירה. אז עכשיו כולם מתלוננים שהאבס קיבל כסף, 53 מיליארד, וייתן להם. אני לא יודע, אנחנו צריכים להפסיק לריב. בגלל שרבנו, הקמנו ממשלה שנשענת על ערבים. אם היינו... בוא, דמיוני, דמיוני. דמיוני, אבל אצל ילד בן 5 זה לא דמיוני. בוא נהיה ילדים בני 5. כולם אוהבים. נתניהו, עם שר, עם אלקין, עם בנט, כולם מתחבקים, בואו נקים את המדינה, כולם החוקים. מה זה, אנחנו מובילים בגדול. תראה מה עשת לנו שנאת חינם. זה, אתה תתחרה בי, אני אפיל אותך, אתה תפיל אותי. סבבה, הערבי שולט. כמו שקרה, חבר'ה, בסוף בית שני. יוחנן מגוש חלב, שמעון בר גיורא הולכים מכות, והרומאים מחכים. 5 דקות זה בידיים שלי, פומפיוס וזה, נכנסו, תסתכלו בספרי היסטוריה. זה חוזר, רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. אבל היא גם מתגלגלת והיא משתדרגת. עוד דוגמה הייתה שם, מה היה שם דוגמה בבית שני? מה היה שם עם יוחנן מגוש חלב? הבנים של אילני המלכה רבו, אורקנוס ואריסטובלוס. אז מי הרוויח? הגויים. רומא. בסדר. יש היסטוריונים יותר טובים ממני שיסבירו את זה, אבל אני ככה... אם אני רואה דבר שהוא מסובך ואני לא מצליח להסביר אותו בגרוש, סימן שגם אני לא מבין אותו. להסביר אותו בקלות, תסביר אותו בגן חובה. מחלוקת, מישהו נכנס באמצע, ואתה רואה, חגיגות. אז בעזרת השם, אנחנו ננצח בעזרת השם, גם את איראן, גם את הסונים שלנו, גם בארצות הברית, כאילו חברים שלנו וכל זה, וגם את הסונים מבית וגם מבחוץ, אנחנו רק נתאחד, ואריה, ישאג מלאירה. והמשך הווידוי. אז בנגב, אז בגליל, אתה אומר, וואלה, לא נשארה לי מדינה. ואני ככה גר פה בבית שמש, ואני אומר עצמי, אני לא מרגיש בזה, אשתי אומרת לי, אתה לא שם לב, אתה לא שם לב. לכאורה, מה זה העניין שלי שיהיה בגליל? מה שיהיה בגליל? זה יגיע לפה המוגלה. פרוסדור ירושלים סבבה, יש לך את גוש דן, כפר סבא, רעננה, זה ירושלים, פה באמצע, הכל בסדר. יש אבו גוש וזה, רגע, פה אנחנו לא מרגישים את זה. כי פוגשים יהודים, פוגשים דתיים, פוגשים זה, הכל טוב נראה, לא, ברגליים ובידיים הכל חולה, באמצע זה יגיע ללב. גם בלב כבר יש מזרח ירושלים.
כמו אנשים שנמצאים באוניית תענוגות, ועושים מסיבה ומגישים קוקטיילים על הסיפון היפה, אבל כל 5 דקות האונייה שוקעת. עוד מילימטר, יש שם צדיק אחד שאומר להם, חבר'ה, אתם שוקעים, מה אתם עושים מסיבות? הם לא שמים לב, חלילה, אנחנו לא בטיטניק, יהיה בסדר, אנחנו בסימן העלייה, לא רוצה לייאש, לא רוצה להרפות, אבל אני רוצה להעיר את עצמי, את עצמי. ואני אומר, בסדר, פוסדור ירושלים, הכל בסדר, אז כאילו הרגשתי בשבוע שעבר שהייתה פה שריפה, אז אמרתי, כאילו אנחנו בסדר, בגליל יש את המכה, ובנגב יש את המכה, שאנחנו הופכים להיות שם מיעוט, ומשילות עין, ובאמצע כאילו, בסדר, לא, גם פה יש שריפה. אני קראתי כתבות אתמול מאנשים ממושב בית מאיר. הוא אומר, אני רואה את השריפה, בא לכיוון המרפסת, מכין 3-4 צינורות, ישין את הכיוון. הרוח, כאילו הרוח אומרת, קדימה, ימינה, שמאלה, ווייז, טק, טק. קופצת מגבעה, הם ראו איך אש קפצה, דלגה על שורת בתים והלכה לשורת בתים אחרים. תגידו שאין מנהיג לעולם. נכון, אנחנו אוהבים, הכל אצלנו מדעי וזה. מה מדעי? שפה על הבית. הוא מסדר את השריפה, ימינה, שמאלה, הבית שלי, הבית שלו נשאר שלם. מה הולך פה? אנשים מבית מאיר ומרמת רזיאל ומגבעת יערים ומספרים, קראתי אתמול 3-4 כתבות רק כדי להבין מה קורה. אז בגליל זה, גם יש שריפות בגליל. דרך אגב, השריפה בכרמל, נדמה לי, הייתה, זה יותר גדול ממה שהשריפה בכרמל. השריפה הזאת הייתה כ-25 אלף דונם, ובכרמל 17 אלף דונם. אז בכרמל המכה, בגליל המכה, אנשים בכפר תבור. אומרים לך, חקלאים, באים להם ערבים, תביא את הקרקע הזאת וזו וזה, נקנה אותה, עסקת חב. והם קונים. מכפר תבור. כמה אנחנו לכפר תבור? 120 שנה? חקלאי, דור שלישי אומר להם, באים, ואנשים שאין להם, רוצים להתעשר, נותנים את הכסף ונעלמים, והחקלאי, הערבי אומר, זה שלי. יש כבר חברות נדלן בגליל שקונות מיהודים משהו בגדול, ואז מפרקים את זה לגושים קטנים, כי אנשים לא יכולים לקנות, נותנים לערבים, טק, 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 חתיכות. חבר'ה, זה, וואי, זה מפחיד, אני התחלתי לפחד. וזה לא עניין של לפחד, עניין של להתעורר. אז בעזרת השם, עוד נקודות, כמה נקודות, ככה אני עובר, ככה לא דיברנו הרבה זמן, אני עובר על נקודות של וידוי שאנחנו צריכים לא יודע, צריכים יש וידוי פרטי ויש וידוי כללי, אתה אומר, רשמנו, בגדנו, מה בגדנו? אני בגדתי באשתי, לא, אז למה? בגדנו, אתה אומר, בלשון רבים, כי יש אחרים בשם כולם. כולנו. או בגלגול שלך אחר. תגיד, רצחנו, מה אני רצח? כל ישראל אחי. אז מה, אני מרגיש בתפילות, התפילה הזאת שראיתי על בראל בניצה, מה איזה תענוג היה, אפילו 10 שניות האלה לראות את, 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 את האמיתיות, את הביחד הזה, את נשמת ישראל, ופעמים אתה רואה בתי כנסת של אנשים שמלומדים, אפילו יודעים להתפלל והכל, והכל, אבל אתה רואה שלפעמים אנחנו מסמנים וי, אולי בזה נסיים. יש וידוי פרטי וקהילתי ולאומי, לא יודע מה, קהילתי, אתה קהילות, קהילות. אני מתפעל באיזה 8 בתי כנסת במשך השבוע, ואני אומר לכם, לפעמים אני אומר, היום באתי בבוקר, לא תכננתי להגיד את זה. אני מתפעל כל פעם במקום אחר, לפי המציאות שלי הנפשית. מתפעל מהר. בתחרות. זה בשביל מה? אז בוא תדלג ותגמור יותר מהר, וגם מה שתגיד, תגיד טוב. אומר השולחן ערוך, טוב מעט וכוונה. מעט, אבל טוב. קשה לך לדלג. לא, יש דברים בסיסיים, קריאת שמע, 18. תדלג על חזרת השץ, אין לך כוח. אבא שלי היום אומר לאנשים, אני מתחנן, תדלגו על חזרת השץ, כי לא אומרים אותה כמו שצריך, זה לא כבוד למלך. ברוך אתה שבופר למצב, ברוך אתה שבופר למצב, ברוך אתה שבופר למצב. הלו. אתה בתוך רוטינה. כלומר, כולם צריכים להתעורר. יש כאלה דתיים שחושבים שהחילונים צריכים להתעורר. שטויות. כולנו צריכים להתעורר. בתוך הבית כנסת, אתה רדום. אתה לא שם לב שהיית פה בכלל. השפתיים אומרות בכלל משהו, ואתה, הראש שלך בקניות, אתה לא יודע. אני לא יודע, לא נעים ככה לספר דברים, אבל אתה יודע, צריכים לעשות את הוידוי הזה. כל אחד עם עצמו כך, שישב, לא צריך שום דמיונות, שלא יחכה לטלפונים, הרווחת כסף. זה, שב עם עצמו, התבונן.
יאיר את עצמו, יאיר את אשתו, חבר, את השכן בבניין, ברחוב, מעבודה, טלפון, וואטסאפ, הלו. רבנו מספיק, רבנו המון, וואי. אני כבר לא יכול, בגלל זה שתקתי בזמן האחרון, התחלתי פה רק להקריא קטעי פרשה והפטרה, אמרתי, תשמע, אני גם מרגיש שהזדהמתי, אתם מבינים? אתה מזדהם. זה טוב שרבים כי מבררים, אבל אם זה מכיל בתוכו הרבה שנאת חינם, אז זה לא טוב. אז בואו נקרר את העסק, וגם בבתי הכנסת, שיפסיקו לסמן וי, אנחנו מסמנים וי, עכשיו זה, עכשיו תגיד זה, עכשיו אומרים את זה, הכל מתוכנת, רובוטים, הכל טוב, מסודרים. מה מסודרים? שום דבר לא מסודר. הכל אתה מחסר על... זה לא יעזור שתלבש כובע ותעשה גם אני, לא יעזור שאני אתלבש. אנחנו צריכים בפנים את הניקיון, אקונומיקה! אקונומיקה בשירותים, באסלה, אקונומיקה פה. כל אחד יעשה את האקונומיקה שלו, ויעשה את הניקיון שלו. בעזרת השם מתחיל לתאר את עצמנו, אז זה ככה יצא לי בטבעי, אני לא ממש, רוב הדברים פה לא תכנות, לא הכנתי את השיעור, אני לא מכין. היום דבר ספונטני עם אנשים, אמרתי, תואר, נולדה לי נחדר, בוא נתאר, ותאר לי בנו לעובדך, באמת, הרבה אנשים, נראה, הכל מסודר אצלם. יש זה, יש זה, יש ספרים, יש זמנים, יש לימוד, יש זה, יש... לא, שום דבר בפנים לא. אז בבתי כנסת, החבר'ה שלנו צריכים, אני צריך להתעורר, להתפעל נכון, להתפעל נקי. לא לתקתק, לא לסמן וי, הנה הכללה הכי גדולה של בעולם. לסמנב. אני מלמד אותך לסמנב. הנחת תפילין, פעלתי, עשיתי, אמרתי, קבעתי איתי מהתורה, אני משלום מה אתה רוצה, אני מעול... מה? אתה לא באמת התפללת, לא בכית, לא זה... העברת אותה, שיחקת אותה, מי ששיחק, מי שלא, לא, חלילה. זה הכל. חברים יקרים, נזכה בעזרת השם לניקיון אמיתי. שהקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו קצת רוצים להתעורר, יתחו לי פתח כחודו של מחד, ואני אפתח לכם, הוא כבר לא ימשיך את העסק. בעזרת השם יתברך, נזכה להתעורר, ונזכה לראות את החייל הזה, בראל בן ניצה, וכולנו איתו שמחים, עם כל חיילי ישראל, עם כל הפצועים, פצועים בנפש, פצועים בגוף, פצועים בנשמה. בעזרת השם, לרפואה שלמה, אמן ואמן.